היי, קוראים לי תאיר, אני מכפר סבא בת 19, והיום תוכלו להכיר אותי קצת יותר. אלו ההורים שלי והאחים שלי, וכן אנחנו 7 אחים, ספרתם לכם. זה החבר שלי, אנחנו כבר יחד 1.5 שנים. אני עובדת כרגע בחנות בגדים, לומדת משחק ומגשימה חלק מהחלום. מגיל קטן נכנסתי לעולם הזה און אנוף, ועכשיו אני כולי בו. אני מאמינה בזכויות אדם, וחושבת שלכל אדם הזכות לחיות ברמת חיים נאותה וכבוד מינימלי, ומבטיחה שאם אבחר, אעשה הכל להגברת המודעות לעוני ורעב בישראל. אז יש לי עוד הרבה צדדים שהייתי רוצה שתכירו, אבל הסרטון קצר מאוד שונה. אז אם התחברתם אליי, אני אשמח שתצפו את זה. תודה, צ'יקות.